פודקאסט עם טל עשור, והפעם מדברים עם יעקב כהן. צהריים טובים תושבי חצור גלית, אנחנו כאן באיזשהו סיפור אישי. אני רוצה, הכבוד הוא לנו להזמין אדם יקר, מי שלא הכיר אבל אנחנו נספר עליו קצת. שמו יעקב כהן, יליד חצור, נולד בחצור, גדל בחצור, עבד בתחום העירייה, היה בספורט, אבל בעצם לפני שניגע בכל הדברים שקשורים לחצור, אנחנו נוגעים בסיפור קצת קשה לכולנו. רב סמל בכיר יוראי כהן אליהו, אשר נפל ב7 לאוקטובר, ביום הארור הזה שכולנו נזכור, בהגנה על המולדת, גיבור ישראל. בחלק מהשנים הראשונות הוא גם זכה להיות כאן, אנחנו זכינו שהוא כאן היה איתנו בחצור. והסיפור הוא ככה, כמי שהתגורר בעבר בעוטף, הוא הכיר את הדרכים, הכיר כמעט כל אזור שם, יצא למלחמה באותו שנייה ב7 לאוקטובר. הוא לוחם ימ"מ, התגייס ב-2020. ינואר 20. התגייס לימ"מ. מהתחקיר הקטן שאני עשיתי, מדובר באדם מטובי בנינו, גם בחצור הגלית, גם במדינת ישראל. אנחנו צריכים לזכור שבאמת מדינת ישראל כמעט כל הזמן מוסיפה לעצמה ימי זיכרון, אבל זה כל כך חשוב לזכור, להנציח ולהיות בחלק הזה. אני רוצה באמת לשמוע את כל הסיפור, וגם אתם, תושבי חצור היקרים, על רב סמל בכיר יוראי כהן אליהו. יעקב כהן היקר. שלום לכם, תודה שהזמנתם אותי. חצור זה הבית, זה השורשים. אבא שלי ואמא שלי וסבתא שלי וסבתא שלי השנייה, דודים שלי, גם מצידו של אבא, גם מצידה של אמא, קבורים פה, וההיסטוריה שלהם מתחילה כאן ממש בתחילת שנות ה-50. וכשאני מגיע לפה אני מרגיש בהחלט בבית. אמנם היישוב הזה השתנה ב30 שנה האחרונות, וכשאני מגיע לכאן אני רואה דברים שהתפתחו, והיום העיירה היא משגשגת, מתפתחת. בסך הכל זה כבוד בשבילי להגיע לכאן ולספר על יוראי, ולשלב תוך כדי הסיפור את מסכת החיים שעברנו פה. ואתחיל בזאת שיוראי נולד כאן בחצור ב-14 ביולי 1994, ובמשך כשנה ומספר חודשים עד שהחלטנו לעזוב לנהריה, גרנו ברחוב האורנים, רחוב ממש שהוא בפתחה של החורשה הגדולה שמובילה לחוני המעגל. ועזבנו לנהריה, אשתי ואני, אסתי, בר הבן הבכור, שהוא גדול מיוראי ב4 שנים, הם נולדו באותו יום. ובנהריה יוראי גדל והתחנך בבית ספר יסודי. כבר בבית הספר היסודי הוא התגלה כילד חברתי, שנון, חכם, דעתן מאוד, וכמסורת של כל המשפחה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל סבא שלו, אבא שלי, היה אלוף הנגב בריצת 300 מטר, היה שחיין, היה מרים משקולות. אחותי ציפי הייתה ספורטאית, וגם אני, מן הסתם, הייתי שחקן, רץ, לא ברמות הגבוהות, אבל שיחקתי, ולאחר מכן אימנתי במשך 30 שנה כדורגל. ויוראי מגיל צעיר מאוד התגלה כשחקן כדורגל מאוד מוכשר,
וככה הוא התחיל להתפתח, ועד התיכון הוא היה ילד שובב, ילד מצחיק, ילד שכל החברים בשכונה ובכיתה ובכדורגל היו סביבו, ובתיכון הוא עשה איזשהו מהפך בחשיבה שלו, והוא החליט שהוא רוצה להגיע ליחידה קרבית, אחרי שהוא כבר הגיע לשחק בנערים של מכבי חיפה, ושיחק בליגת העל בנערים, ולפני זה בילדים, ואז הוא החליט להצטרף ליחידה קרבית. הוא ויתר בעצם על החלום, יעקב. הוא ויתר על החלום. למשל, מי שהיום משחק כדורגל בני מחזור שלו, זה שחקן אחד, אבו עביד, ששיחק בבאר שבע, והיום הוא משחק בסכנין. וממש באופן אובייקטיבי, אפילו שאני אבא שלו, אם הוא היה ממשיך בכדורגל, לדעתי הוא היה יכול לשחק עד היום בליגת העל, אבל הוא החליט לוותר על החלום. והוא גם ראה את אח שלו, את בר, הבן הבכור, שהיה לוחם ומפקד באגוז, והוא התחיל להכין את עצמו לגיוס לצבא, אם זה בעמותת אחריי, אם זה באימונים אישיים, והוא התגייס לסיירת הצנחנים. הוא שירת בסיירת הצנחנים, והוא לחם בצוק איתן, הוא היה 16 יום מנותק קשר באזור ח'אן יונס, וכשהוא יצא משם זה היה בשבילנו דבר גדול, כי מן הסתם כל ההורים שהילדים שלהם היו בתוך הרצועה היו בלחץ עצום. נסענו לצאלים, הם יצאו מהאזור שהם היו בו ברגל, נסענו לצאלים, זה הבסיס הראשון שאני שירתי בו כקצין, אחרי שסיימתי קורס קצינים בשירות הצבאי, ופגשנו אותו שם. אז הם המשיכו את החלק של האבא, מאהבת המדינה אולי, מאהבת צה"ל, מאהבת המולדת שלנו. אם אתה היית קצין בכל זה, זה כאילו מה שרואים, אתה יודע, זה ככה עובד. אז המחזור שלי זה מחזור א' בחצור. אנחנו המחזור א' הראשון של בית הספר התיכון. עלינו מבית ספר משכן, כיתה ז', ח', ט', י', י' א', י' ב', ואנחנו היינו מחזור א', וכן, אני הלכתי לשירות צבאי בפיקוד, והייתי קצין הנדסה. אחד התפקידים שלי היה קצין הנדסה יקל, כשהשכן שלנו, זיכרונו לברכה, מאיר דגן, שהיה ראש המוסד, היה קצין הנדסה יקל, ואני הייתי קצין הנדסה שלו, והעולם כזה קטן שאשתו הייתה מיילדת בבית חולים, אשתו קוראים לה בינה, היא ילדה את הבן הבכור שלנו. אז ככה לפעמים, אתה יודע, אתה לא שולט במה שקורה, אבל המעגלים באיזשהו מקום נסגרים. ולאחר השחרור שלו מסיירת הצנחנים, אחרי זמן קצר הוא מודיע לי ולאמא שלו, אני מתגייס לשירות, לשב"כ. מה אתה מתגייס לשב"כ? הוא עשה את כל המיונים, עשה את הכל, וגייסו אותו לשב"כ. הוא הוצב בגזרת עוטף עזה, ביחידה מבצעית של השב"כ. הוא הכיר טוב מאוד את העוטף, והוא היה בשב"כ 3.5 שנים. להבנתי מהסיפור שקראתי עליו, יעקב, אם אני טועה, הוא גר שם? כן, אני אגיד. הוא גר באזור שלו. אז כשהוא היה בשב"כ הוא גר בהתחלה בגבים, וגבים זה קילומטר מהמקום שהוא נהרג דרך אגב. ולאחר מכן הוא גר עם זוגתו אדר, שאותה הכיר בתיכון, האהבה הגדולה הראשונה שלו וגם האהבה האחרונה, והם גרו בנירעם, שני יישובים בעוטף, והעיר בסיס שלו ששם הוא היה קונה, שם הוא היה מבלה, זה הייתה שדרות. אז הוא הכיר את האזור מצוין. אז הוא היה בשב"כ 3.5 שנים, ובשלב מסוים פנו אליו כל מיני גורמים שהם בעלי תפקידים בימ"מ, והציעו לו להצטרף לימ"מ, והוא עשה את הצעד הזה. לי הוא הודיע את זה תוך כדי נסיעה, שאני הייתי בנסיעה, והוא הודיע לי, מן הסתם דברים כאלה לא מדברים עליהם בטלפון, והוא אמר לי, אבא, אני מתגייס לימ"מ. עברתי את כל השלבים, והוא הלך והתגייס לימ"מ בינואר 20, ושתבין, טל, זה עוד 10 חודשים של קורס. זאת אומרת, אחרי סיירת צנחנים, שזה 8 חודשים מסלול, ושב"כ עוד 8 חודשים, עוד 10 חודשים מסלול. זאת אומרת, המנטלית, פיזית, נפשית,
כל התהליך הזה זה תהליך שהוא רק מי שבנוי לכל המאמצים האלה ולכל העוצמות האלה יכול לעשות את זה, והוא עשה את זה. המעבר הזה, אני שנייה אחת אקטע אותך, המעבר הזה מהשב"כ לימ"מ, אתה היית מעורב? הייתי מעורב רק בסוף. כבר שהוא באמצע... בסוף כשהוא אמר לי, אני מתגייס לימ"מ. הוא עבר כבר את כל התהליך. וואו. מן הסתם, כשאתה עושה את התהליך הזה, מן הסתם אתה לא יכול לשתף כן, בטח הרבה לא גורמים. והוא התגייס, ואני חוזר שנייה אחורה מה שהתחלתי לומר. ואז רק בחתונה שלו, שהייתה ביוני 21, שבאו החבר'ה שלו מהימ"מ, והחבר'ה שלו מהשירות, מהשב"כ, ומהצנחנים שהוא היה איתם, אני הבנתי מה זה ימ"מ. לא ראיתי דבר כזה מימיי, ועברתי דברים בחיים, אם זה בלבנון, ואם זה בחיילים שנהרגו לי לאורך השירות שלי, בכל מיני מקומות. ראיתי את העוצמה של האנשים האלה, את הרעות, את החברות, ונפל לי האסימון, איפה יוראי נמצא? ואז הנפש שלי קיבלה איזושהי נחת, איזושהי גאווה, ואמרתי, הבן שלי נמצא במקום טוב. אז הוא התגייס לימ"מ, כמו שאמרתי, בינואר 20, הוא היה כשנה וחצי לוחם בצוות פריצה. הוא התחתן ביוני 21. ביולי 22 נולדה לו בת, ניב, הנכדה שלנו. ואחרי כשנה וחצי, שנה ו8 חודשים, העבירו אותו לצוות חוד. שזה אומר? היחידה, בלי לפרט, יש בה הרבה בעלי מקצועות, הרבה תפקידים. זאת יחידה מאוד קטנה. אי אפשר לנקוב במספר, אבל יחידה מאוד קטנה. שאנשים שם הם לוחמים שמתמחים בהרבה מאוד מקצועות. בוא נגיד שזה לוחמי על שעושים, ואתם שומעים את זה, הציבור שומע את זה בשנים האחרונות, מה הם עושים. הוא השתתף בעשרות פעילויות, חלקן גלויות וחלקן לא גלויות. רובם בסכנת חיים ממשית ומיידית בכל פעולה, אם זה בשטחים, אם זה במזרח ירושלים, אם זה בערים וכפרים בדרום, אם זה אפילו פה בסביבה שלכם. כל מיני דברים מיוחדים שהיחידה עושה. והילד מעולם לא דיבר, מעולם לא התבכיין. תמיד עם חיוך, תמיד עם צניעות, תמיד עם ענווה. והיית רואה שהילד מגיע, הוא היה מגיע אלינו הביתה פעם בחודש, פעם בחודש וחצי, ולאחר מכן כבר עם הנכדה, ואתה מבין שמה שהוא עושה יחד עם האנשים שלו, זה החברים שלו, זה דברים שהם, קשה להגיד את זה, אולי זו מילה גדולה, אבל זה סלע קיומנו פה. כי אנחנו רואים היום אנחנו רואים שנה אחרי חרבות ברזל מאז שהתחילה ב7 לאוקטובר, מה המשמעות של כל האנשים האלה, של כל הגיבורים האלה, שאם הם לא היו כאלה, אז כנראה לא אנחנו מדברים עכשיו. וב7 לאוקטובר, אחרי שהוא היה אצלי בבית בערב סוכות ראשון, יחד עם הנכדה, יחד עם אשתו, רעייתו אדר, שהזוגיות שלהם הייתה 12 שנה, משהו שהוא מדהים בכל קנה מידה. בר ואני, הבן הבכור ואני, נסענו לחופשה באמירויות, בדובאי ובאבו דאבי, והתכתבנו, והוא בכל המועד היה חלק בפעילות וחלק בבית, וביום שישי, ערב שמחת תורה... אבל יעקב, רגע, לפני שאתה נכנס ליום הזה, כן. ל7 באוקטובר, אני רוצה רגע... בבקשה. לדעת משהו מאוד חשוב. בכל החלק הזה שלפני, בפעולות שהוא עשה וביחידה הזאת והכל, אתה ידעת בעצמך באיזה רמת סיכון זה מדובר, באיזה דברים הוא עוסק? הצלחת בכלל לחיות עם זה, כאילו, או שאתה פשוט נתת לזה לזרום עם החיים, או לא לדבר איתו על הדברים האלה? כל מה שידענו
זה רק מה שפורסם. היו שתי כתבות בטלוויזיה, אחת על הפעולה בינואר 23 בג'נין, ששם הוא הוביל את הצוות חוד, ומצלמת גוף של זה שהיה אחריו תעידה איך הוא בצרור של 2 שניות הוריד שם 3 מחבלים. וזו כתבה שפורסמה בתקשורת, אז אנחנו יכולים לדבר עליה. הייתה עוד פעולה מאוד מאוד משמעותית של היחידה בשכם, שגם שם הוא היה בצוות שחיסל את ראש החמאס בשכם. ועוד כאלה פעולות שאנחנו לא ידענו, רק שמענו, אבל הוא לא דיבר, כי גם אסור להם לדבר, וטוב שכך. זו יחידה שהיא מאוד מסווגת. אסור לחשוף את האנשים, אסור לחשוף את הפעולות שלהם, שום דבר. הם פשוט יכולים להגיע לגג של בניין, לבוא, לעשות את העבודה, להיעלם כאילו כלום לא היה שם וכלום לא קרה. איזה עוצמה, אני מאמין שכולם מרותקים כאן. ואז נכנסנו ליום ההזוי הזה ב7 באוקטובר, הרשות דיבור שלך, אני באמת... אז לפני שאני אגע ביום הזה, אז אסתי, אמא של יוראי, יוראי פונה אליה בטלפון, ואומר לה, בואי בבקשה לעשות איתי את החג. חג שני, יוראי, בשנתיים וחצי האחרונות גר ביהוד. הם גרו ביהוד בסחירות, כי הוא רצה להיות קרוב לאזור של היחידה, והוא גר שם. והוא ביקש ממנה להגיע, בר ואני בכלל בחול, והיא אמרה לו שהיא קשה לה והיא עייפה, ואימא שלה לא כל כך בקו הבריאות. בסופו של דבר היא לא נסעה אליו. והוא עשה סרטון עם הבת שלו, עם ניב. הסרטון הזה הופיע אחר כך בתשדירים בערוצי הטלוויזיה של ארגון אלמנות ויתומי צה"ל, שהוא משחק עם ניב בידיים. הוא היה אבא מדהים, טל, אתה לא מאמין. עם כל מה שהוא היה עושה, הוא היה מגיע הביתה, ועם הילדה, עם ניב, עם הנכדה שלי, הוא היה רך, הוא היה כל כך אנושי, מטפל בה, עושה דברים מדהימים, לוקח אותה לימי גיבוש ביחידה, הספיק לנסוע איתה לחול באוגוסט, חודשיים לפני שהוא נפל. הם נסעו ביחד עם הדר וניף כמובן לסלובניה וקרואטיה, היו 10 ימים שם. וב-6:20 בבוקר מתקשרים אליו, תגיע מיד ליחידה, יש עבודה. כשהם מדברים בטלפון הם לא אומרים מה הוא, תגיע לעבודה. הוא נסע ליחידה, הוא טס ליחידה עם האוטו שלי, שאני השארתי לו שנסענו לנתב"ג, השארתי לו את האוטו, אמרתי לו, יוראי, אני משאיר לך את האוטו, אשתו ירדה לקחה את האוטו, זה המפתח, עם המפתח הזה הוא נסע, זה האוטו שלי, הוא השאיר את האוטו בש"ג, הוא כתב על מעטפה, זה המפתח של האוטו של אבא שלי, יעקב כהן, אם הוא צריך את האוטו, בזמן שאני בעבודה שיבוא ייקח אותו. את ההודעה המוקלטת הזו הוא אמר לאשתו, ואני אחר כך בדיעבד שמעתי אותה. הוא הגיע ליחידה, אסף איתו עוד 2 לוחמים, ירדו עם הסוואנה לאזור סדרות, מכללת ספיר, כי לשם כיוונו אותם. יעקב, אתה בדובאי לא יודע כלום? לא שקראו להם, לא ש... אני עכשיו הולך איתך כרונולוגית עם הזמן, ואני מדבר איתך עכשיו על שעת הבוקר, ואז ב7:36 הוא מתכתב, מדבר עם אשתו, עם הדר, ואיזה הודעה עם החבר, עם הקולגה שלו מהיחידה, לא יכול להגיד את שמו, שהוא אמר לו ביי, כי הם היו צריכים להיפגש יום למחרת. הוא מגיע לאזור לשם, יש כאוס מוחלט באזור, היחידה, הימ"מ, יחד עם עוד שוטרים מרחב דרום, היו הראשונים שהיו בעוטף. חלק היו בצומת שער הנגב, וחלק היו בצומת יד מרדכי. אלה 2 צמתים המרכזיים של העוטף. ואז יוראי מגיע, קצת דיבורים בקשר, שבתחקיר קיבלנו אותם, ואז הוא מכיר טוב את האזור, הוא מגיע לשם והוא פוגש עוד 5 אנשי ימ"מ בצומת שער הנגב, זה צמוד לספיר וצמוד לסדרות, ושם הם מבינים את גודל האירוע,
יש כבר הרבה מאוד הרוגים אזרחים ושוטרים, וגם כל מיני חיילים שהגיעו לשם במקרה או עם הרכב שלהם, ומשם מתחלקים לשתי חוליות, כאשר חוליה אחת, יוראי אומר למפקד, אני מכיר את האזור טוב, אני גרתי פה, אני אוביל את החוליה הזאת, והחוליה הזאת מתחילה לנוע בכביש 34, בתוך תעלת ניקוז, כאשר האזור שורץ מחבלים, אין צבא, אין חיל אוויר, אין מודיעין, ואני תכף אגע בדקות האחרונות. אתה יודע, הימ"מ זו יחידה שהייעוד שלה זה לוחמה בטרור, טיפול בבני ערובה, טיפול בשטח בנוי, אבל מכוון מודיעין. כשהימ"מ יש לו מודיעין, הוא יודע לחלץ 4 אנשים מלב מחנה פליטים ברפיח, הוא יודע להיכנס לבית חולים בג'נין, מסתערב לחסל 3 מחבלים, והוא יודע לעשות פעולות שהן מעבר לכל דמיון. אין שום מודיעין פה, אין כלום, שום דבר, יש כאוס מוחלט, אבל יש מחבלים, ואז במין עבודה שהיא עבודה לבוא לנסות לטהר את השטח ולתפוס את הצומת בחזרה, כי המחבלים שלטו על הצומת מכל הכיוונים, גם מהתעלה של כביש 34 בכל השיחים שהיו לכל הארך, גם על פסי הרכבת שיש שם מהצד השני, והוא ביחד עם עוד 3 לוחמים, אחד שאני יכול להגיד את שמו אברהם הנקין, שהוא היה קצין, לוחם ותיק מאוד בימ"מ, אחד מהסמלים של הימ"מ בעשור האחרון, הובילו את החוליה בכביש 34, שם הם נתקלו בחוליית מחבלים שהסתתרה בסבך של העצים, מאחרי אותו רופא בשם טרק, שהם תפסו אותו, רופא הבדואי מרהט, שהיה קשור עם הפנים לשיחים, לא לכביש, והרופא הזה, תחקיר שעשינו ומשיחות שהיו איתו, לא כל כך יכל לסמן להם שיש מחבלים, חוליה של בין 3 ל4 מחבלים, עד היום אנחנו לא יודעים אם היו 3 או 4, שהייתה במקום מוסתר ומוסווה בין השיחים, ובמרחק של 6-7 מטר הם פתחו באש לחוליה. אברהם הנקין, הקצין שהיה עם יוראי, נהרג במקום. יוראי נפגע מאוד קשה בכל הגוף, השיב אש, הצליח לירות 16 כדורים. אם הוא פגע או לא פגע, רק הקדוש ברוך הוא יודע. נפל. אנחנו מעריכים שהוא נהרג במקום, אבל יכול להיות שהוא שרד עוד כמה שניות. ומהקטע הזה ששם הם נפלו שניהם, היו 2 אחריהם שהבינו מה קרה, הם דיווחו שהם נפלו, והם פלוס 4 נוספים שפתחו לזווית אחרת, ירו לכיוון החוליה הזאת, שחוסלה בהמשך. וזה הקרב שהיה בצומת שער הנגב, שסמוך למפלסים, סמוך לגבים, אחד המקום שהוא גר, וקילומטרים ספורים מצומת יד מרדכי, ששם ארנון זמורה פיקד על הצוותים של הימ"מ. הימ"מ לחם ב15 מוקדים ב7 לאוקטובר, חיסל כ250 מחבלים באותו יום, והציל אלפים רבים של תושבי העוטף, אבל שילם מחיר יקר מאוד. 9 לוחמים נהרגו באותו יום, 6 בצומת שער הנגב. יוראי אליהו כהן, אליהו זה השם של הסבא שלו, אבא של אמא שלו. אברהם הנקין, בר סיוון, דרור אלטון, משה אל שלמה ויאיר אבשלום פרץ. 6 לוחמים נהרגו בצומת שער הנגב בטווח של דקות ביניהם, דקות. והלוחמים האלה שהם לחמו שם,
ובגופם הם עצרו את הכוונה של המחבלים להמשיך לכיוון באר שבע, להמשיך לכיוון חצרים, ולהמשיך אפילו למקום קצת יותר מורכב, לכיוון איזשהו מקום בסביבות ירושלים, שזה לא המקום לדבר עליו, אבל מקום מאוד אסטרטגי של ישראל. והצוות השני של ארנון שעצר אותם מלרוץ לכיוון אשקלון, תל אביב, הקריה. אתה יודע את כל הסיפור הזה ככה מקרוב, כמו שאתה מספר אותו, זה כאילו... הוא נהרג ב-8:31, בר ואני כל היום עם הודעות עם הארץ, יודעים שהכל בסדר, כי היה כאוס מוחלט. בשעה 10:59 שעון דוביי קיבלנו טלפון מאמא, מאסתי, אמא של יוראי, שאמרה שתי מילים, יוראי נהרג. שאתה בחול? וכל היום לא יודעים שהוא נהרג. מטיילים, הולכים לחדר כושר, הולכים לבריכה, ורק בשעה הזאת אנחנו מקבלים את הבשורה המרה. בין 29 ו3 חודשים בדיוק. זה לא... אני חושב שלא הייתי מרותק ככה לאיזשהו סיפור כזה נוגע ללב. באמת גיבור ישראל, אתה יודע את כל הנתונים האלה כי אתה בקשר עם היחידה שלו, יעקב? כאילו, מי שנתח את כל הידע הזה, זה אנשים מבתוך שהיו שם? כן, היינו בתחקירים שהיחידה הציגה לנו, וגם מהמפקדים, גם מהחברים, גם מי שהיה איתו באותו יום. אני ויחד עם עוד 3 משפחות מובילים את המשפחות השכולות של הימ"מ במספר מזמים, כשהמזמים העיקריים זה הקמת אתר לאומי לימ"מ בשדרות, והוספת שם הימ"מ לצומת שער הנגב שיקרא צומת שער הנגב מקף הימ"מ. אני בקשר עם משרד הביטחון, עם חברי כנסת, עם שרים, ואנחנו מקדמים את הפרויקטים האלה. ועכשיו, אחרי שביום ראשון יש את ההזכרה של השנה, ההזכרה של התאריך העברי, ששם יהיו עצרות בכל הארץ, בין היתר גם בנהריה, גם שם אני הולך לדבר, וגם בירושלים. אנחנו ניכנס להליך הזה ביתר שאת, כדי להקים אתר לאומי שיהיה אתר חינוכי, אתר פעיל, עם ערכים ועם סיפורי הנופלים, כמובן במגבלות של הצנזורה ומה שאפשר לספר על הימ"מ ומה שאפשר להציג לדורות הבאים. שהדורות הבאים ידעו שבזכותם ובזכות הגיבורים של מאותו יום עד היום, כל יום אנחנו רואים מה הגיבורים האלה עושים ואיך הם נופלים על קידוש השם ומוסרים את נפשם, כדי שאנחנו נוכל להמשיך להתקיים עוד הרבה דורות כאן. זה מה שאני רוצה שנמסור מכאן. תראה, במשפט אחד זה נקרא זה שבמותם הם ציוו לנו חיים. אנשים לא מבינים את העוצמות האלה. מטובי בנינו נכנסים לשטחים האלה ונופלים בגלל אהבת המדינה, אהבת המולדת, אהבת העם הזה, שבאמת נכנסת לך לקטע הוא שאתה אדם חכם ואינטליגנט ברמות על. אני מרגיש את הדיבור הזה איתך ואני מבין, אתה יודע שהם נלחמים בשביל כולנו, הם נופלים בשביל כולנו, ואז אתה רואה את המדינה במצב הזה, יעקב, אתה רואה את הימין ואתה רואה את השמאל, ואתה רואה את המלחמה הפנימית הזאת. לאן זה לוקח אותך שאתה יודע שמשהו שלך, אישי שלך, נפל כדי להגן על הדבר הזה, על המדינה, על הדגל הזה, לאיפה זה לוקח כל אדם כזה, שהילד שלו נופל, ואז אנחנו רואים את כל המריבות הטיפשיות האלה. אני אומר זאת בכאב. גם אני עברתי מלחמת לבנון הראשונה והשנייה כעובד ציבור, ובתחילת המלחמה אנחנו הרגשנו את התרוממות הרוח, את האחדות, את הלכידות, גם של האזרחים, גם של הצבא, גם את הגיבוי שקיבלנו. ולאט לאט, כחלוף הזמן, אני אומר את זה בכאב ובצער עמוק, ראינו שהאנשים, בפרט
האנשים שהם אמורים להיות הנבחרים, המנהיגים, אנשי תקשורת, מובילי דעת קהל, חוזרים ומתנהלים ומדברים בהתאם לאג'נדה הפוליטית שלהם. לא בהתאם לצרכים של העם, לא בהתאם לעובדות, ולא בהתאם באמת למה שהעם הזה זקוק לו. ואני היום רואה את זה ושומע את זה, ואני רואה אנשים בתקשורת שהם מדברים והם מפרשנים, וזה כל כך חורה לי שאתם מסתכלים רק על הנושא הפוליטי, רק על האג'נדה האישית שלכם ושל התנועה שאתם מייצגים, רק על האינטרסים הכלכליים והעסקיים שלכם. ואני יודע דברים שאני לא יכול לגמור אותם עכשיו, אולי אני אגיד לך אותם לא כאן, כשכולם שומעים, שחלק מהאנשים שאנחנו רואים בטלוויזיה ומפרשנים בכל מיני ערוצים, עם אינטרסים עסקיים, הם מדינות זרות, עם כל מיני עסקאות, כי לא מתאים להם המצב הזה שאנחנו נמצאים בו. ואני חושב, וכגילוי נאות אני אגיד, אני אדם שמזוהה עם גדעון סער. גדעון סער הוא חבר אישי, ואני חושב שהוא אחד האנשים הכי יקרים, עם העמדות הכי נכונות, עם העקרונות שיובילו את המדינה הזאת לדורות הבאים קדימה, לקיום נצחי במקום הזה. ולכן אני חושב שהיום מדינת ישראל צריכה להמשיך להילחם במלוא העוצמה והכוח, הן בעזה והן בלבנון וגם נגד איראן. העולם יודע שאילולא ישראל הייתה חזקה והייתה עומדת ומתאוששת מה7 לאוקטובר, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון לא הייתה ממשיכה להתקיים, וכל המזרח התיכון היה נכנס להיות מדינות חסות של מדינת טרור איראן. ואם אנחנו נרפה, אם אנחנו נחזור לאותם פרשנים ולאותם אנשים שאומרים בוא נעצור, בוא נגיע להסדרים, בוא נעשה ככה ובוא נצא, אנחנו בסופו של דבר בעוד מספר שנים נחזור לאותה סיטואציה. ולכן יש לנו הזדמנות היסטורית לשנות פה את המצב האסטרטגי של המדינה, ואני אומר את זה וזה קשה לומר את זה, גם במחיר הכבד מאוד שאנחנו משלמים, וראינו מה קרה ביממה האחרונה. עם ישראל ימשיך להילחם ולחיות על חרבו עוד הרבה שנים, כי אין לנו ברירה אחרת, אין לנו מדינה אחרת, ואפילו ארצות הברית הגדולה, המעצמה הגדולה, לעתים ההתנהלות שלה היא התנהלות אינטרסנטית, פשוט מאוד. הם מסתכלים על האינטרס שלהם לפני שהם מסתכלים על האינטרס של ישראל, כי איזה מין דבר זה לא להפציץ את הגרעין באיראן? עוד חצי שנה יהיה להם פצצה גרעינית. מה אתם חושבים, שהגרעין הזה יאיים רק על ישראל? הוא יאיים על כל האזור, וגם על אמריקה, והוא יחזיק את אמריקה ואת ישראל בת ערובה, כמו שקוריאה הצפונית עושה, על יפן ועל טיואן ועל קוריאה. ולכן אני אומר שאנחנו חייבים להיות חזקים, ולמרות הכל ולמרות הכאב, אם לא נהיה כאלה, אנחנו לא נשאר כאן. לפני שאני מתקדם קדימה, אני רוצה קודם כל להגיד לך, יעקב היקר, אני קודם כל אישית ובשמי תושבי, הרבה מתושבי חצור משתתפים ומשתתף בצערך הכבד. ואני רוצה מכאן לומר לך, אני לא איזשהו מוביל דרך כזו או אחרת, אבל אני כן אגיד לך שמכאן התפקיד שלך הוא ברור, והתפקיד שלנו כחברה הוא ברור. להנציח, לשמר ולעשות כל דבר כדי שהדור העתיד שלנו יבין מי האנשים האלה, מי הגיבורי ישראל, כי אלה הסיפורים שמצמררים כל נער. רק צריך להגיע לזה, לדעת איזה אישיות מדובר. אני קראתי שהוא היה תמיד חייכן, אני קראתי שהוא אוהב את מכבי חיפה וכן התקדם, אני קראתי שהוא אוהב בשר, ואני קראתי מכאן המון דברים. אתה רואה את מלח הארץ בצורה הכי טובה שיכולה, מטובי בנינו.
ולכן אנשים מגיעים, לחתור למגע, לא כל אחד מגיע לשם, יעקב, תאמין לי. אני יודע, מתוך הרבה לא חיים, הרבה סיפורים, אני מכיר דברים, לא כל אחד לוקח את האוטו ונוסע עכשיו למלחמה שהוא לא מכיר, לא יודע, ואיפה הוא נכנס. אני אגיד לך שני דברים. הוא לא היה חייב להיות שם. יוראי לא היה חייב ללכת לימ"מ, וגם לא לשב"כ. אחרי שהוא סיים את המסלול בסיירת צנחנים, היו לו כל מיני הצעות ביטחוניות. הוא יכל ללכת ללמוד, יכל לעשות דברים אחרים, ולבוא וללכת ליחידה שהם מוסרים את נפשם במטרה נעלה שהיא החיים עצמם. ואפילו אמא שלו אמרה לו, יוראי, אתה אבא, עכשיו יש לך ילדה קטנה, תחשוב על משהו. אתה יודע מה הוא אמר לה? ומי את חושבת שיעשה את זה? איזה משפט. תסתכל את המשפט שלו. זה לא יאומן. זה לא יאומן. אני פה רואה את התמונה של יוראי, ויש משפט שמופיע, וזה נודע לנו רק אחרי מותו. הלא הוא היה איש קרוספיט. הוא היה בין הטובים בארץ בקרוספיט. גם את זה קראתי. והשתתף באליפויות. והשתתף בגמר אליפות ישראל ב-2019, והאליפות שהייתה השנה הייתה על שמו. הוא היה טוב למשקל שלו משהו מדהים, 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 מדהים. אני מקבל סרטונים ממכונים שהוא התאמן והוא התחרה, אני פשוט נשאר בהלם. מה? הוא מרים 190 קילו ו-230 קילו ודברים שכאילו... ראיתי את זה באחד הסרטונים. אני בהלם. יחף, בלי נעליים. אני ראיתי אותו בלי נעליים, מרים את המשקלים האלה. אז זה היה... אני רוצה לסיים במשפט אחד. המשפט שאפיין אותו, ואמרו לי החברים שלו, בקרוספיט וביחידה, הוא אמר, מה שחשבתי אמרתי, מה שרציתי קרה. זאת אומרת, כשאתה יושב ומנתח את המשפט הזה, אתה מבין שזה דרך חיים. מה שחשבתי אמרתי, הכל בגילוי לב, הכל על השולחן, בלי חשבון, גם אם לא נוח לך לשמוע, הוא אמר את שלו, והחברים מאוד העריכו את זה, ומאוד האמינו ביושרה שלו וביכולת שלו להגיד את הדברים. מה שרציתי קרה, רציתי ללכת לשחק במכבי חיפה, הלכתי. רציתי להיות בצנחנים, עשיתי. רציתי להיות בשב"כ, עשיתי. רציתי להיות בימ"מ, הייתי בימ"מ. רציתי ללכת לצוות חוד, הלכתי לצוות חוד. כל דבר. והמשפט הזה, אתה יודע, זה משפט כשאני אומר אותו, או שאומרים אותו, והוא מופיע על הסטיקרים שלו, דרך אגב. הייתי. שמפוזרים בהרבה מקומות בארץ. אני אומר אותו, וכאן אני מסיים, אני גאה בו. אני גאה בילד הזה, ואני יודע שהוא נמצא במקום טוב, והוא מסתכל עלינו מלמעלה, והוא מקווה שאנחנו נמשיך לחיות, ונמשיך לשמור על הנכדה, ונמשיך במסע החיים הזה. זה בדיוק הדרך שאני באמת, קודם כל זו גדולה לשמוע את זה, יעקב, זה לא פשוט לאבד ילד, בטח לא במצב כזה, לא במלחמה, לא במקום שאתה יודע שיש הרבה רוע, אבל עבור המדינה שלנו, זה כי אתה חייב להיות גאה, אתה צריך להיות גאה. כולנו כתושבי חצור הגלילית גאים ומוקירים, ואנחנו נעשה הכל בהמשך גם. אני מבטיח לך אישית כאן, שמעתי סיפור מרתק, ועוד לא סיימנו, אבל אני מבטיח שאני אעשה הכל כדי להנציח את הסיפור הזה ולהעביר אותו לנוער. אני אשמח לקבל ממך איזשהו, את כל מה שאמרת אפילו ככתוב. אני אדע איך להעביר את המסרים האלה, איך הנוער שלנו יתקדם וירצה להיות במקומות האלה. כי כמו שאתה אמרת, יחידה מצומצמת וקטנה, לא כל אחד מגיע, ולא כל אחד יגיע, אבל כן לשאוף לשם, כן לרצות, כן לאהוב את העם, ומאחל לכולנו שנדע זמנים טובים יותר, וכן ננציח את בנך היקר, רב סמל בכיר, יוראי אליהו כהן. ומכאן אני רוצה ללכת רגע לסיפור תראה, הרבה מתושבי חצור מכירים אותך, גם על החלק השני, אבל אני רוצה להתחיל דווקא באיזשהו קטע. אתה זוכר שקראת שיטפונות בנהריה ושיתפנו פעולה? שיתפנו פעולה איזשהו משהו בשיטפונות, ואז שלחתי גם זה, ושלחת לי מכתב, ואז אחר כך בדקתי, יעקב כהן, ואנחנו מכירים, ועם הספורט, עם מוטי אייש, דאז של הספורט, והתחלנו עם הסיפורים, ואז הבנתי באמת איך אנחנו משתפים פעולה. עיר מול חצור, ובכל דבר קטן, ואם צריך משהו, זה כי אתה מרגיש שזה הבית כאן עדיין,
למרות שאתה בנהריה 20-30 שנה. מה חצור? מה חצור עדיין עד היום? מה חצור בשביל יעקב כהן? חצור הייתה ונשארה בית. ואני אגיד אולי משהו שהוא, לא יודע אם מישהו אחר יכול להגיד את זה. אני בצבא שלי, לפני כמה שנים, אמרתי שאני רוצה להיקבר ליד ההורים שלי בחצור. ואני שיניתי את זה רק אחרי שהבן שלי נהרג. כשיוראי נהרג ונקבר בנהריה, אז אני שיניתי את הצבא כדי להיות לידו. זאת אומרת, מפה אתה יכול להסיק מה זה חצור בשבילי. היום אחרי שירדתי מבית העלמין, עצרתי ברחוב שלמה בן יוסף. שם אני גדלתי. השתנה הרחוב קצת. כן. שלמה בן יוסף 535. משם עשיתי סיבוב לרחוב האורנים, היכן שיוראי נולד. אי אפשר להשתחרר מהשורשים. אי אפשר להשתחרר מתבנית נוף מולדתך. אי אפשר. ואני מרגיש את זה, ואני תמיד מתעניין, ואני יושב עם אנשים, ויש לי קשר עם אנשים עד היום, ואני דואג ליישוב, ולמרות שהמשפחה שלי עזבה את היישוב, חלק בראש פינה, אחות אחת גרה בשוויץ ואחות במחניים, אבל אנחנו כולנו פה, בנשמה ובלב שלנו, ובהחלט חצור היא בליבי. בספורט, יעקב, תן לי קצת על הספורט, הרבה רוצים לשמוע. מה הספורט בחצור? זה התחיל בספורט בחצור איפשהו? כן, אני הייתי נער בין 15 ו10 חודשים. המשחק הראשון ששיחקתי עם כרטיס מזויף, כי לא הייתי בן 16. אל תגיד מי המאמן רק. המאמן היה שמעון מלכה. שיחקנו נגד כרמיאל בחוץ. והכנסתי גול, עשינו 1-1. זה היה ההתחלה שלי. שיחקתי כמה עונות בביתר, היינו בליגה ג', ואחרי האיחוד שיחקתי בבני חצור, בליגה ב', בליגה א', ושיחקנו אפילו נגד ביתר ירושלים בגביע, ונגד בני יהודה בגביע. אני זוכר. 7. לא, הפסדנו 6-0 באימקה. 6. באימקה במגרש הישר. היה מאמן אז אבי אוחנה מצפת, ויצאתי לקורס מאמנים, כי הייתי מדריך במתנ"ס, והמתנ"ס הוציא אותי לקורס מאמנים. עשיתי קורס מאמנים, ואחרי שסיימתי את הקורס מאמנים בנובמבר 86 התחלתי לאמן. הרצל לוי, חבר ואח, אמר לי בוא תאמן בביתר קריית שמונה בליגה ב'. התחלתי לאמן. הרצל לוי שהיה בחצור גם המנהל. כן, בטח, הרצל שהיה מנהל, היה שחקן, איש מדהים. וככה התחלתי את הקריירה שלי, אימנתי בחצור, אימנתי בטובה, אימנתי בצפת, עלינו ליגה בחצור, ואימנתי בכרמיאל, במעלות, ביישובים מהמגזר, בשלומי, ובמשך 30 שנה אימנתי כדורגל, ותמיד נשארתי אוהד מכבי חיפה, ויוראי זכה להיות איתי בכמה משחקים עם המנויים שהיו לי, והכדורגל נשאר בליבי, למרות שבשנים האחרונות קצת אני החלפתי איזשהו נושא תחביב בחיים. בשנים האחרונות, מאז 2019 אני מדריך טיולים בארץ ובחול. יצא לי לעשות זה מה שאתה עושה היום? ממש משהו קצר, כי בדיוק התחילה הקורונה. יש לי את התעודה, יש לי את הניסיון, יש לי את הידע, וכשאני אפרוש מהעירייה אני חושב להתעסק רק בדבר הזה. אני משמש היום כסמנכ"ל בעיריית נהריה מספר שנים, ועד שאני אחליט שדי ומספיק. אני רוצה קודם כל לומר שנהריה זכו באישיות שאולי אנחנו פספסנו, גם בספורט, גם בידע, גם בעירייה, בכל דבר. אני שמחתי לארח אותך, אני חושב שזה סיפור מרתק. אני פעם ראשונה ברעיון כזה מרותק ופחות מדבר. הקשבתי, נכנסתי ללב כמעט כל דבר. אני באמת, הוא גר באורנים, שם הוא נולד. אני אנסה באמת לקדם איזשהו משהו בגן שאני יצרתי כמנהל שפע. באזור האורנים, איפה שיעשי אלול בפנים, באזור הזה. אני אנסה לעשות משהו בלי נדר, אני אעשה את כל מה שאני יכול לעשות.
זה נגע לליבי, זה כיף שאתה חלק מאיתנו. אני מאחל לך לפני הסיום, אני רוצה להגיד לך כמה דברים באמת חשובים שהרבה אנשים מתוך חצור, זה חשוב לי להגיד לך שזה לא בקשה שלי מאותם אנשים, אלא זה מרצון, וכשהם שמעו שאתה מרואיין הבא, בקבוצות וואטסאפ והכל, כי הרבה מתעניינים, ובאמת הרבה אנשים מוכרים תודה והזכרו את יוראי אליהו כהן. כמו שרשמנו, תראה בתמונה, שהחליטו על משפט, זה היה מין ייעוץ כזה במשפט של תושבי חצור, וכל אחד זרק משפט, אבל בסוף כל מי שרשם, לעד תהיה בליבנו, תושבי חצור הגלילית. כל הכבוד, תודה. זה מרגישים בית כאן, כאילו גם שאתה בנהריה והלכת, זה עדיין בית. אז באמת, לפני הסיום, אני רוצה באמת, היה כבוד לנו לארח אותך. אני חושב שזה סיפור מרתק שעוד הרבה ישמעו אותו. אני אשמח לקבל ממך איזה משהו, וזה יהיה הפרויקט הבא שלך, תעשה אותו, שיהיה משהו כתוב, מסודר, לזכרו, משהו קבוע, שנעביר לדורות הבאים. כי אנחנו בעניין התקשורת שמתקדמים עכשיו, נוכל להעביר ולספר את סיפורו כל הזמן, בין לבין בקטעים. גיבורי ישראל, אנשים כאלה מטובי בנינו, צריכים שיזכרו אותם. בגללם, כמו שאמרת בתחילת הרעיון, אנחנו כאן מדברים בכלל. והרבה אנשים לא מבינים את זה. אז אני אתחיל במשהו קטן מחצור, שזה משהו אולי לנכדים. יש כאן גם ספר שנקרא חיים על הפריפריה, אבל אתה כבר בעיר הגדולה. אנחנו עדיין פריפריה. אבל על ההצלחה שם, מדובר על כמה דברים טובים. תצא מהמדיה, תקרא אותו. איזה ערכת כושר, בקבוק, משקפיים, כמה דברים נחמדים. תודה רבה. יש לנו כאן, עוד לא סיימנו. איזה יופי. מבחינת עגולה מרקט, אני רוצה להגיד לך משהו בנושא שלהם. זה קוראים לו, לעגולה מרקט קוראים סלים. זה איש שהתחילה המלחמה, אני הייתי בעניין עגולה מרקט זה בתחנת דלק, נכון? בראש פינה. בראש פינה משהו. בראש פינה, הוא עבר לראש פינה לדרך הגליל. דרך הגליל, אני אגיד לך בדיוק שזה יהיה טוב, דרך הגליל 1 בראש פינה. והקטע הוא שהוא הראשון שבמלחמה. והוא מהכפר שלנו, קורב טובה. באמת, לפני שכולם הגיעו, אתה יודע, זה משהו שהגיע, כשהוא שמע חיילים, ושמע צבא, ושמע בעיות, הוא ישר התקשר אליי, טל מה צריך, איפה צריך, ועליות, והוא שותף לכל מיני דברים. וגם עכשיו שהוא שמע שזה לוחם ימיו והכל. ובאמת, הוא נתן לך כאן איזשהו משהו טוב כזיכרון, שיהיה לך ככה על הבר, בין אם אתה שותה או לא. אז זה מתנת עגולה מרקט היקרים. תודה רבה. מנותני החסות שלנו, יש את DMD. תראה, אני לא יודע אם שמעת על טיפול תא לחץ, אבל זה לפעמים טיפול שמשחרר טיפה לחצים, אולי הוא טוב לך, אז יש לך אותו מתי שאתה רוצה. מתי שנוח לך, הגעת לחצור, תיכנס, תקבע, אני מבטיח לך. יש לכם תא לחץ פה בחצור? כן, יש בחצור תא לחץ. זה יופי. DMD, רפואה אסתטית מתקדמת באזור התעשייה בחצור. יש לך ממנו ומאיתנו, הכל חינם של מי זה? שלנו. של DMD שייך לדוקטור דרור לוי, אם אתה מכיר. אז יש לך תא לחץ שם. דרור לוי הוא מחצור? כן, כן. דרור לוי מחצור. הוא במקרה אח של אבא שלי הקטן. הוא היה קלר, מפקד היה קלר. יעקב לוי. בטח שאני מכיר את יעקב. אז זה הבן שלו. נו, בטח שאני מכיר. אז זה הבן שלו, דרור. הוא היה מפקד היה קלר פה במלחמה, הוא כאן... יעקב היה חבר יקר, הוא ויוסי אח שלו. כן, בדיוק, אז זה האיש. אז יש תא לחץ. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. חדד פרם. היקרים, באמת שלחו לי הם ראשונים, זה יכלו להיגמר, אבל יש לך פה דולצ'ה גבנה, ככה שיהיה לך בוסם נחמד, ברמה, מתנת חדד פרם היקרים, קניון גליל העליון, חצור הגלילית. אם הייתי יכול לתת לך עוד דבר אחד, הייתי נותן לך... אתה יודע מה מדהים? מה מדהים? לפני כמה ימים הייתה לי יום הולדת. אני ילד 21 לאוקטובר, זה היה ביום שני. והיום, לפני שבאתי לפה, הלכתי לבקר את הבן שלי בבית העלמין. אמרתי לו שזאת היום הולדת הכי עצובה שהייתה לי בחיים, ושהוא היה חסר. ועכשיו שאני רואה את זה, זה כאילו מרומם קצת את הנפש ואומר, למרות הכל, החיים צריכים להמשיך, וממש תודה לכם, אתם ממש מרגשים אותי. אני מקווה שתזכור את זה, וזו מתנה אישית ממני. עשיתי פה כמו שאת התמונה הזאת, תושבי חצור הגלילית ואני. וכולנו נזכור אותו לעד ונקדם את הזיכרון שלו. כל עוד אני אהיה כאן, אני מבטיח את זה. גיבור ישראל שלנו, זה שלך, יהיה לך מתושבי חצור הגלילית, זה יפה, תמונה מכבדת, אז תתלה אותה אצלך, ונשמור ונזכור אותו. יפה תואר, גיבור ישראל ולוחם ענק. יהי זכרו ברוך. תודה רבה.
ריגשתם אותי ואני מאוד מודה לכם. זה המעט שאנחנו יכולים לעשות, תאמין לי שזה המעט. תודה לכם, ממש כיף לסיים תודה ככה. מכל הלב, אנחנו נשתמע, ונשתמע הרבה, ואני אמסור את הדברים גם לאסתי לכל מי שצריך. וגם להדר רעייתו, ואני אסיים ממש במשפט. אני דיברתי עם אסתי לפני כחודש, ואמרתי לה שאנחנו צריכים לעשות סיור בתחנות חייו. ואנחנו נגיע לחצור, נגיע למקום שהוא בו נולד, ואנחנו נהיה איתכם בקשר, כדי שמן הסתם את הדבר הזה אנחנו נתעד יחד איתכם, וכמובן שהקשר הזה יימשך לעוד הרבה שנים. שנים רבות. אנחנו נאחל מכאן בריאות לך, יעקב היקר. כל מה שצריך, אנחנו הבית שלך. אנחנו כאן בשבילך, כל המשפחה. אם צריך, אנחנו נפעל. אני רוצה לומר תודה לעורך התוכנית, לאופיר הזרזר היקר, ליבגני, הצלם, צבעי הקשת. אני רוצה להודות לכם מעומק ליבי. זה היה סיפור, אני חושב, מכל הפודקאסטים שעשיתי. אחד הסיפורים הרגשים ליום שישי, ולאחל לך בריאות, יעקב. שניפגש בספורט, בעזרת השם, במקומות הרבה יותר טובים. רק בספורט. אוהב אותך. תודה. תודה לכם. תודה. שבת שלום. שבת שלום.